לחגוג בקרוב 10 שנים על המסך, מהחיילת האלמונית מקריית גת, נינה טייב, ועד לזוכת העונה האחרונה, חגית יאסו. הרבה מאוד כוכבים נולדו בפס הייצור הטלוויזיוני הזה, וכולם נפגשו על סט אחד לצורך צילומי קליפי עשור של התוכנית. כתבתנו בת אל בלן הייתה שם. הכוכב הבא הוא! הבאר שבעי, ברון ישראלי! כמעט 9 שנים עברו, ותודו שזה קצת מרגש לראות אותם שוב ביחד. לא, זה לא אמיתי. שלישיית הגמר הראשונה שוב על אותה במה. גבירותיי ורבותיי, מהפך! גם צמד הראלים שנלחמו ראש בראש בגמר חוזרים לשיר יחד. הכל לטובת צילומי הקליפ שמאחד את הפיינליסטים מכל העונות. איך להיות פה לפגוש את כולם? מגניב, לאללה. סוג של פגישת מחזור. זה לא סוג, זו פגישת מחזור. כל היום הזה הוא הזוי לכולם, ממש מוזר. לכולנו נורא נורא יפה להתבגר, נורא נורא יפה. כל אחד בדרכו עשה דרך. זה מין פגישת, לא יודע, פגישת מחזור עם גאווה וגעגועים וחברות וכזה. שירו של שלמה ארצי, מה רצינו להגיד, נולד מחדש ונבחר להיות ההמנון של העונה העשירית. התקשרתי לשלמה. ביקשתי ממנו לכתוב בית חדש במיוחד. לא האמנתי שאני מבקש את זה בכלל. ואחרי יומיים היה בית. התחלה שלו זה פשוט בול, זה כאילו, כבר עבר די זמן, מאז שהיינו פה, שים לב איך משהו פה השתנה. שינו את הבמה, אתה זוכר, חיינו פה, וזה בתוך הוורידים. גם ג'קו אייזנברג, זוכה העונה הרביעית, נוכח בצילומים. כזכור, הוא עזב את הארץ אחרי שחברת התקליטים הליקון ביטלה את החוזה עמו, כל זאת בעקבות ראיון שבו הוא עודד להשתמטות, ויצא כנגד הזמר רמי קליינשטיין. אחרי כמה שנים באמסטרדם, הוא חוזר עכשיו לישראל. כתבתי תקליט חדש שם. זה סיכום של כל התקופה מאחרי כוכב עד עכשיו בעצם. זה מסכם מה שעבר בנפש אפילו בגוף, לא רק בנפש. באמסטרדם אני עובד בסקס צ'ופ. באמת? כן, כן. שאפילו, שזה חזק, קוראים לה סטאר שופ, ויש כזה כוכב גדול כזה למעלה. אזכיר לך את כוכב. כן. יוצרי התוכנית מתייחסים אליה כחלק בלתי נפרד מהתרבות הישראלית. אני לא רוצה להשתחצן, אבל זה חלק מההיסטוריה של הטלוויזיה בישראל, וזה עשור טלוויזיוני שחולף מול עיניך. ספר רגע, מה הרגע האהוב עליך? הגמר, מה זאת אומרת? הרגע של השחייה. בוז, בעוגה! 45,000 איש, הבמה, האורות. הנאמבר שלי עם בן, האמת, עם בן שרבי, שזה היה יום יבוא. נורא אהבתי לשיר את השיר הזה. יום יבוא, יום יבוא, הייתי כזאת happy happy. הנה אני כאן. אחד הזכורים, זה הנה אני כאן ושלכת, ושלכת אולי אפילו, הנה אני כאן בגלל המעמד והסטייטמנט שיש שם, ושלכת היה שם איזשהו רגע. אני גם סוג של התעלפתי אחרי הביצוע הזה על הבמה, שם לגע. ממרחק השנים המתמודדים מחלקים את החיים שלהם ללפני ואחרי כוכב נולד. אחד מן את חייך ללא כוכב, מה היית עושה היום בלי? בטח הייתי מגיעה, לא יודעת אם לאותו מקום, אבל בטוח שהייתי עושה את מה שאני אוהבת. אני רק לא יודעת באיזו דרך, הדרך הייתה מעניינת. אני יכול לדמיין אותה, אני לא יודע מה יצא, אבל יכול להיות שאפילו אותו דבר, אבל זה המסלול שאלוהים קבע לי ואני מודה עליו כל בוקר. לדמיין את חיי לא כוכב אני יכול, אבל יש לה בתוכנית המון המון מקום בהצלחה שלי. כן, כנראה הייתי, את יודעת, עוד אחד שלומד כלכלה מנהל עסקים אי שם באוניברסיטה העברית בירושלים. בטח הייתי ממשיך להופיע. ולהקליט, והייתי ממשיך לעשות מוזיקה, אבל אני לא יודע לאן זה, איפה הייתי. את עושה את זה אבל שוב. כן, כן. כל העיתונות והפפרצי והתעסקות בחיי. לא. כמו שאת רואה, אני מאוד סגורה על עצמי. אנחנו כמו שירים מתנענים בקרב. כן, אגב, בידיעות אחרונות פורסם